אז מי שבאמת לא יודע מהם התכונות, אחד התכונות הבולטים של הצמחים, למעט העובדה שהם עושים לנו טוב בחיים, שזה נדבך מאוד מאוד חשוב, אז יש להם אלמנט של הסתרה. בעצם אם נרצה ליצור איזה פינה אינטימית, לשבת בעצמנו, כמו שאנחנו רואים פה הסתרה מהשכן, וגם יש פה בנייה מסביב. הצמח בעצם יודע לסנן את כמות הרעש הנוכחית, הוא בעצם סופג על עצמו ולא מעביר את זה הלאה, וזה היופי. יש לנו בנייה בכל מקום פה, והצמחים בהחלט עושים עבודה של בידוד טרמי, בידוד אקוסטי, ותורמים לנו לאורך החיים השפוי פה בלב העיר.